זמר, לא? כן. אז תשיר. לא מתאים. למי? לי. תקרב שנייה. לא רוצה. תשיר. אם אני לא מצליח להסתדר עם האישה, להגיד את האמת ולא להיות במבוכה, ואם ישנה אחת יפה דופקת לי בלב, את הדלת אני פותח לה נמלט מהכאב. אם אני לא מצליח לחבר משפט שלם, להגיד שלום יפה יפה לבת של השכן, ואם אני לא מבין שזה הכל רק בגישה, ובלילה שוב נרדמתי על ספסל בלי הכרה, אז משהו בא